כמה מילים על משה סרוסי, על הדברים שלנו. בכבוד כבוד הרב. ערב טוב ופורים שמח של העדה שלנו, וזה גם יום ההילולה של הצדיק שלנו, הגאון רבי משה סרוסי, זכותו תגן עלינו, על כל ישראל. כתוב שבהילולה של הצדיקים שנמצאים זה זכות גדולה, זה כמו סעודת מצווה. אז כל מה שאוכלים, מברכים ושותים, במיוחד לכבוד הצדיק, ואם היה אפשרות כל אחד בבית, אם אין פה אפשרות בשמן זית להדליק, פי הקבלה יש לנו בשמן זית דווקא להדליק, הזכות של הנשמה של הצדיק מתעוררת ומגינה על כל מי שכיבד אותה והזכיר אותה. כי זה ההזכרה, זה לזכור את הצדיק ולהתעורר ביום שלו בזכותו. ואז הזכות הזאת היא מגינה עלינו, חוזרת עלינו. ואנחנו נאמר איזה רעיון קטן, זאת הרב ידידי באהובי, המועל הקדוש שהייתי זכיתי להיות איתו, וחבר הכנסת שלנו האהוב, מאהובי העדה, שמאיר בניסים היקר, שהשם ייתן לו הרבה כוחות להפיץ את האהבה והאחווה בעם ישראל. שהקדוש ברוך הוא יסייע בעדות, כל מה שהוא עושה זה יהיה מעל הטבע, סייעתא דשמיא בעזרת השם. אז אנחנו נמצאים עכשיו בתחילת, התחלנו